איך להגיד, הגעתי לחבר הכנסת מוטי יוגב? הוא מנתק לי. אני מאוד נסערת מהצעת החוק של המואזין. למה להציע חוק כל כך פרובוקטיבי שפוגע באנשים? טוב, ננסה את איימן עודה. מוטי יוגב פשוט מתקשר ואני רוצה... הלו? פשוט נורא חוששת שהחוק הזה יצית פה איזושהי מלחמת דת מטורפת. אנחנו לא באים לפגוע חס וחלילה במאמינים. אין סיבה ששוטר ייגש למסיבת דיסקו ולא ייגש למואזין. רגע, איימן עודה מתקשר אליי. זה מקליט לי, נכון? שלום. מה שאני מדבר, את מסדר? כן, כן, בוודאי. טוב, דברים. מעבירים את השיח ממקום פוליטי, לגיטימי, למקום דתי. שידור רדיפה נגד הערבים מהמרחב הכללי. הרבה מאוד ערבים פנו אלינו ועודדו אותנו להמשיך. שזה מגיע דווקא מבן אדם מהימים הקיצוני, כולם מבינים שהוא רודף את ה... אבל אתה שמאל קיצוני, אתה יודע, המילה קיצוני לא כל כך משרתת אותך פה. מדינות באירופה, מדינות תוקנות תקנו ועשו לחלוטין את המואזין. אתה משדרג את איכות החיים שלנו לפי סטנדרט אירופאי. באמת זה חוק מאוד פרובוקטיבי. השאלה היא, דבר ראשון, לא אני חושב שעכשיו... זה לא פרובוקטיבי? למה אתם מתפללים כל כך מוקדם? אי אפשר להתפלל בשבע, שמונה... סליחה, את לא תקנתי אלא אתה הצלנת עכשיו. מתי אתה קם לתפילה? מתי אתה קם לתפילה? אני קם באזור 5. טוב, אני חייבת להגיד שאם אתה קם ב-5 בבוקר להתפלל, אז פתאום מואזין ב-4:30 לפנות בוקר, לא נשמע לי כזה מזעזע. ממתינה. גם בממתינה. גם ממתינה. חשבתי גם להתקשר למירי רגב ולשאול אותה איך אני בתור פטריוטית ציונית אמורה להתייחס לחוק הזה. אין לי שום מסקנה. אני רק יותר מבולבלת. באמת.